בואו נדבר על מערכת המשפט בישראל ועל הרפורמה האמיתית שצריך לעשות במערכת המשפט. יריב לוין טוען, הוא ורוטמן, שהבעיה של מערכת המשפט היא שופטים אקטיביסטים, אבל האמת היא שהם שקרנים. הבעיה של מערכת המשפט היא עומסים אדירים שאין להם אח ורע במדינות מתוקנות. ולא רק שיריב לוין לא פותר את הבעיה הזו, הוא מחמיר אותה בזה שהוא לא מכנס את הוועדה לבחירת שופטים. למה? טוב ששאלתם. בואו נצלול לנתונים. נכון לתחילת השנה היו בישראל 799 שופטים ושופטות בכל הערכאות ו-73 רשמים ורשמות בית משפט. כרגע יש במערכת 21 תקנים פנויים שממתינים לאיוש ולא מאוישים כי יריב לא מכנס את הוועדה, ועד סוף השנה מתפנים עוד 22 תקנים של שופטים שיפרשו ועוד 11 תקנים שצריך לאייש שאושרו בתקציב של השנה. זאת אומרת, עד סוף השנה המערכת תהיה בחוסר של 54 תקנים לא מאוישים בגלל שיריב לוין לא מכנס את הוועדה לבחירת שופטים. עכשיו שלא תבינו לא נכון, מלכתחילה התקנון הוא מאוד נמוך. גם אם התקנים האלה יאוישו, זה עוד רחוק מלהיות סבבה, מדינת ישראל במצב על הפנים. אם הם יאוישו, זה יביא אותנו אולי למצב טיפה פחות חמור. אבל יריב לוין יתעסק לפני התקציב באיך הורסים את מערכת המשפט, במקום להילחם על עוד תקציב, על עוד מאות תקנים ששופטים, על תהליכי הכשרה מהירים, על ייעול זמני השיפוט בישראל, על שחרור צווארי בקבוק. רוצים להבין כמה המצב בישראל הוא נורא? הנה כמה נתונים מהנציבות האירופית ליעילות הצדק. היא סקרה 49 דמוקרטיות, גם באירופה, גם ביבשות אחרות. חלק גדול מהמדינות האלה זה מדינות OECD, ואלה הממצאים. בישראל יש 7.8 שופטים על כל 100,000 תושבים. עכשיו, הממוצע במדינות האחרות זה 21.4. זאת אומרת, בישראל יש לנו 64% פחות שופטים ביחס למדינות מתוקנות. אם אתם רוצים להסתכל על זה הפוך, אז במדינה מתוקנת יש בדרך כלל פי 3 יותר שופטים מישראל ביחס לגודל. אבל זה לא רק שאין לנו שופטים, זה שאין לנו שופטים, אבל אנחנו תובעים הרבה יותר. לפי אותו דוח, בישראל יש 4.5 תיקים אזרחיים או מסחריים על כל 100,000 תושבים. והממוצע במדינות האחרות זה 2.2 תיקים. זאת אומרת, אנחנו תובעים פי 2, ויש לנו שליש מהשופטים. אוקיי? מה לגבי, דרך אגב, אותו דבר גם בתיקים פליליים, מנהליים, הפערים הם פחות או יותר אותם פערים. ומה לגבי כמות עורכי דין? שם אנחנו דווקא מובילים את הדוח. יש לנו 807 עורכי דין על כל 100,000 איש, אני בכלל מדבר על הממוצע. המקום השני, אנחנו כמעט פי 2 יותר ממנו, שזה יוון עם 477 עורכי דין על כל 100,000 איש. אז מה המסקנה? יש לנו מעט מדי שופטים, אנחנו תובעים הרבה, ויש לנו מלא עורכי דין. וזה אומר שמערכת המשפט עצמה, השופטים שכן קיימים, הרשמים, בכל המערכת מסביב, בעומס בלתי נתפס. עומס שמייצר עינויי דין, שמייצר שחיקה אדירה, ובסופו של דבר נותן לנו, האזרחים במדינה, שירות פחות טוב ממערכת המשפט ופחות צדק. אז יריב, אולי במקום להתעסק באיך אתה ממנה שופטי עליון שיעזרו לסמוטריץ' ולימין הקיצוני לעשות מה שבא לו באיו"ש, או לחרדים למסד את זה שאין להם חובות רק זכויות, תתעסק בנו האזרחים שרוצים סך הכל מערכת משפט מתפקדת וצדק. תדאג לעוד שופטים, אל תמנע את האיוש של תקנים פתוחים, תכנס את הוועדה, תשחרר צווארי בקבוק, תאזן את היצף עורכי הדין ותעלה את מערכת המשפט בישראל למסלול של שיפור. מה אתה אומר? אולי תעשה את זה במקום להתעסק בחרה.